ויבחן יעזוב איש את אביו ואת אמו, ודבק באשתו, והיו לבשר אחד. לב טהור ברא לי אדוני, ורוח נכון חדש בקרבי. ריבונו של עולם, הריני מודה לפניך, על כל הטובות שגמלת עמי מיום היוולדי ועד עתה. הנני באה לפניך היום, בשמחה רבה, להודות לך על שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אשמח ליבי ויגיע כבודי, על אשר הודעתני על ידי עבדיך החכמים, שביום חופה מוכלים לכל העוונות. ובשעה הקדושה הזו, הנני מפילה, תחינתי לפניך, שיהיה לזיווג זה יפה לפניך. יהי רצון לפניך אדוני, שתשרה שכינתך בינינו, וחתום בנו את שמך הקדוש, ותיתן לי את האיש שנכנס עמי לחופה, בסימן טוב ובמזל טוב, לאורך ימים ושנות חיים. אבינו שבשמיים, אני כי תיבת קלוד ורוברט, שיבדלו לחיים ארוכים, וניצבת לפניך היום, בקדושה ובטהרה. ותרבה אהבה ואחווה ושלום ורעות בינינו, ותזכנו לחיים ארוכים ומאושרים, חיים של טובה וברכה, חיים של אושר וכבוד, ותזכנו למצוא חן וחסד בעיניך, ותתמיד בריאותנו ותשמרנו מכל דבר רע, ותזכנו לזרע של קיימה, ותשלח ברכה והצלחה מכל מעשה ידינו, ותיטע בליבנו אהבה לעשות כרצונך, ותזכנו להיות בשמחה כל חיינו, ותברכנו כמו שנאמר, מברכך השם וישמרך, יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא פניו אליך וישם לך שלום. ריבון העולמים, ברך את משפחותינו היקרות, הנוכחים עמנו היום ואת אלו שאינם, בברכה שלמה, ברוב עוז, ותמתיק את הדינים מעלינו ומעל עמך ישראל. אנא אליי, ברך את אוהבינו, אהובינו ואורחינו כאן, ביום קדוש וטהור זה, חנני וענני בשמע תפילתי, כי אתה שומע תפילת כל פה. אמן כן יהי רצון. ברוך אתה אדוני, משמח החתן עם הכלה. שמיים פתוחים ותפילה באוויר, להינשא הלילה ועומדים מתחת קופה אחת, תנומה כשלג בלב אחד, כל דקה היא נצח וכל מבט נחרט בלב הלילה. כולית מקודשת הוא אומר ברגש, ודמעה נשברת בליבה של השמחה. מלאכי שמיים שרים, שני עולמות נקשרים, בדרך אל האושר באים, הופך הלילה. מלאכי שמיים שרים, שני עולמות נקשרים, בדרך אל האושר באים. פה מכאן ועד לנצח, ומי את מקודשת, הוא אומר ברגש, ודמעה נשברת בליבה של השמחה. מלאכי שמיים שרים, שני עולמות נקשרים, בדרך אל האושר באים, להינשא הלילה. מלאכי שמיים באים, להינשא הלילה. מלאכי שמיים שרים, שני עולמות נקשרים, בדרך אל האושר באים, להינשא הלילה. מלאכי שמיים שרים, שני עולמות נקשרים, בדרך אל האושר באים, מזל טוב. להינשא איפה אבא של הכלה? בסימן טוב ומזל טוב, ברוך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אנחנו מזכירים
יודעים שביום של החופה מגיעות הנשמות מהעולם העליון שכבר נפטרו, גם של המשפחה של החתן, גם המשפחה של הכלה. אנחנו מזכירים כאן גם כן את אמא רותי, בת רג'ינה, זיכרונה לברכה, שוודאי נמצאת כאן איתנו, וביחד עם כל הנשמות. והיום הזה הוא יום גדול, יום שיש בו קדושה מיוחדת וקדושה על קדושה. אלו הם העדים שלכם. איפה העדים? פה, תראו, תגידו אתם עדיי ולא אחרים. כן, הם העדים, רק הם, בסדר? אנחנו עכשיו מתחילים מיד, מברכים שתי ברכות, הברכות האלה הם בשבילכם. אתם מכוונים לצאת ידי חובה, אומרים אמן, ומיד אחרי זה הטבעת. הטבעת נמצאת פה באזור? טוב, כוס. תבזוק. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו. איך הטבעת הזאת מהכסף שלך? שלך היא, כן? איפה העדים? תסתכלו פה, תראו אם היא שווה פרוטה. שווה פרוטה? שווה פרוטה? רק פרוטה היא שווה? שווה. רק פרוטה, שווה? אמן, שווה. ברוך. זה תיגר. אמן. אם יש רווקים, מוזמנים לתפוס קצרות. צלם. ברעשי. בסימן טוב ומזל טוב, בשני בשבת, 6 ו-20 יום לחודש אייר, שנת 5774 לבריאת עולם, לבניין שאנו מונים פה, עיר הקודש ירושלים, תיבנה ותיכונן. ענן סעדך החתן, גיא בן נתן, שם ישמרהו, למשפחת אילוז, אמר לה לכלת שפיר תגידי בת ראובן, שם ישמרהו ונצרב לבית מיין, אבל אילאינתו כדת משה וישראל. אנא במימרא וסייעתא דשמיא, אפלח והוקיר והזיד והפרנס והכלכל והסובר והחסי עתיך כהלכות גובלים ליבאים ופרחים ומכירים וזנים ופרנסים כלכלים וסופרים ומכסים את בשעון וקושטא ואיבנה לכי מוארייכי כזה זבודי מתן תחזו לכי ועלי מזונייכי וכסיתייך וסיפוקך מין דעתייכי כאורך כל ערה צביעת קלת הדר ואבת לנאינתו. ברכה ראשונה ושנייה הרב יקרא בשביל יניב ואברהם האחים של גיא. סברי מרנן, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל ברא לכבודו. ברכה שלישית מכובד רוברט אבי הכלה. אני אסיים.
ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, יוצר האדם. אמן. ברכה רביעית, מכובד מיכאל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את האדם בצלמו בצלם דמות תבניתו והתקין לו ממנו בניין עדי עד. ברוך אתה אדוני יוצר האדם. ברכה חמישית, מכובד אמיר. סוס תזיז ותגיע לעקרה בקיבוץ בניה לתוכה במהרה בשמחה. ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה. ברכה שישית, מכובד דודו. שמח תשמח חיים אהובים כשמחך יצילך בגן עדן מקדם. ברוך אתה אדוני משמח חתן וכלה. ברכה שביעית, מכובד מאיר היקר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששון ושמחה גילה רינה תיצב בחדווה אהבה ואחווה שלום ורעות מהרה אדוני אלוהינו יישמע בערי יהודה ובחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה כל מצלות חתנים מחופתם ולהרים הם משתה נגינתם. ברוך אתה אדוני משמח החתן עם הכלה ומצליח. כן, בכל שמחה שלנו רוצים להזכיר את ירושלים. ירושלים בגופנה.
יש לנו דרך
לא, זה לא מקרה, אלוקים לא